אי פעם אתה צילמת, אני צילמתי פיצוץ יותר גדול. שיט! בזכות נדב כרגע, אנחנו עדיין מצלמים, כי פשוט אני הייתי על הכפתור הפסק ופשוט לא שמתי לב לזה. יואב, אין גיצים. יש. אין בכלל. אוקיי, אז תעשה הפסק. בלי כלום. אוקיי. ראיתי גיץ, יואב. או שיט. זהר. גדול. אחד גדול. זהר. תן לצלם. זה אחד גדול. זה הכי גדול. צלם? הפסקה, אוקיי, יופי. שיט. תן לצלם. That's what I love to call good shit. I like to move it. I like to move it. I like to see. כרגע זה גיץ קטנטן. I like to see גיצים. I like to see גיצים. I like to see גיצים. יאללה, נדב. אתה יודע מה שרים ברקע? Let's get retarded. Let's get retarded. Ha. Let's get retarded. אוקיי, בקושי יש גיצים כרגע. אם יואב לא יצליח את זה, זה ממש קטנים שנצליח. פאק! להגיד שוב, אני הייתי זז במקומך? אתה לא יודע, איפה שהדלקתי? שיט, אחי. זה עובד? כן. זה עובד. עכשיו זוז. זוז, אני מצלם. למה אתה חייב לצלם גם דווקא את הגוד שיט? כי אתה הזזת אותי עכשיו מהגוד שיט. ואני הייתי מתרחיק. לא אמרתי, אני הייתי זז במקומך כי אני לא רוצה לחזור על דבריי. אומייגאד, זה נפתח. אבל מה שנקרא... יו, פאק. נפלה פיקה. לא, הפיק הזה, אמרתי לך, זה מה ש... אני הייתי סנטימטר אחד מזה. מה שזרקת. כן, אני דקתי את זה סנטימטר אחד, זה היה לידי, אז זרקתי על זה שוב. אוקיי, יש עוד. או, פאק! אומייגאד, תגיד לי שצילמת את זה. אני רואה לפי כמות העשן. תגיד לי שצילמת את זה. תגיד לי שצילמת. כמה צילם? לא צילמת את גל העשן שעלה למעלה. I have the best shit ever. אוקיי, אולי הדלקנו יותר הפעם. אני חייב להודות. בן אדם, נראה לי שהיד שלי נשרפה. לא, היא לא נשרפה, אוקיי. לא, זה רק הסוליה שלי. תגיד תודה שחיביתי את אוי, שיט, העשן מגיע. אתה, אני אומר לך, אם אתה מסתכל על זה ישירות, אתה יכול להיות עיוור נראה לי, בנס. אוקיי, עכשיו תראה לי את הצילום.